היי חברים, כאן מר שיבולת בעוד סרטון של ברול סטארס, כן כן. בגדול, אני מנסה להיות עכשיו הכי טוב בברול סטארס שאני יכול, ואתם מצטרפים איתי למסע המופלא הזה. אז אני אגיד לכם מה, יצא מוד חדש של גודזילה, ואני רוצה לשחק בו, אז בואו ניכנס אליו וננסה לנצח כמה שיותר. דרך אגב, שמתם לב, עליתי מלא גביעים, וזה נטו בזכות העצות שלכם, אז אני אשמח אם תכתבו לי עצות למטה, כדי שאני אוכל לבוא ולהשתפר במשחק הזה, ולהיות הכי טוב ביוטיוב ישראל. טוב, אז התחלנו, בגדול בגודזילה, כל הפואנטה של המוד הזה, זה מוד מאוד מעניין. אנחנו צריכים שאחד מאיתנו ייכנס לתוך גודזילה, ואז פשוט יערוס את העיר. עכשיו, יערוס את העיר זה מעניין, כי כאילו בגדול צריך עם הגודזילה לדרוס את העיר, אבל יש גם גיבורים שיכולים לבוא ולהרוס את העיר. אני הגעתי למסקנה שסקוויק כנראה יחסית חזק, כי הוא עושה המון נזק לגודזילה. אני לא בטוח כמה הוא טוב במוד הזה. גם קשה לי להגיד כמה הוא טוב בגלל שאתם יודעים, זה מוד שיצא הרגע, בשנייה הזאת ממש. ואנחנו כרגע באים ומנסים להרוס. עכשיו, אני שמתי לב שיש את הבקבוקי תבערה האלה, סלש, לא יודע איך קוראים לזה, שאם אנחנו הורסים אותם, הם גם עושים הרבה נזק לעיר, שזה גם סבבה. אני אומר שסקוויק הוא טוב, לפי דעתי לפחות, בגלל שהוא פשוט כל האקספלוז'ן שלו עושים הרבה דמג' והאולטי שלו אני יכול לבוא ופשוט לדחוף אותו לתוך גודזילה, ואז החמש סוג של פיצוצים האלה מתפוצצים על גודזילה. אז אם אני אעשה ככה נגיד, לפי דעתי, תסתכלו כמה זה עשה לו פשוט המון דמג'. זה למה אני חשבתי שאולי הוא טוב. אני לא בטוח אם התיאוריה שלי תעמוד. אני גם רוצה אולי לנסות להגיע לגודזילה, אבל פשוט הבעיה היא שהקבוצה שלי לא תמיד טובה במיוחד, ואז אני פשוט מנסה... הופה, שלום. אוקיי, אז הוא גם בשטח שלהם, שזה מצוין לי, שזה אומר שזה יהרוס. רוז הרגה אותי. אני מנסה כמה שיותר לבוא ולתמוך בהם, נטו כי פשוט קשה להם, אנשים מסכנים קצת, אבל כן, בואו נראה, 16, או, תביא לי את זה, אוף, איזה מעצבן את השלי הזאת. אוקיי, אם אני אעשה ככה, ואז אני אעשה ככה, אני בדיסקונקט קצת, כי כאילו הווי-פיי עובד, לא יודע מה הלוז, אבל, או, זה עידן המלך, אני מניח שזה מישהו ישראלי, אבל טוב, בואו נהרוג אותו, יפה. קוויק עושה המון דמג', אבל 5% מול 7, זה אומר שאנחנו כמעט מפסידים, אבל בואו נהרוס את זה, 1%, איפה, זה כאילו נשאר בניין אחד איפשהו. הנה הבניין. ניתחנו. יפה מאוד. אוקיי. אז בכוונה עשיתי גם משחק אחד לפני כן, בשביל שאני אקבל את הביצה, כי לא הבנתי מה זה הביצה הזאת. נדיר, אוקיי, שנייה, לחתוך את זה. נדיר במיוחד. זה פשוט כמו סטארדרופ. שזה מעניין. קצת על האקאונט שלי, איפה התקדמתי. יהיה עוד סרטון בין זה לבין השני. אני פשוט רוצה להוציא את זה ממש עכשיו, כי המוד יוצא, ששם אני גם אלמד דברים. אבל כמו שאתם רואים, אני גולד ברנקט, 5,000 גביעים שלי. דמויות כמו סקוויק, אני צריך להתחיל לעלות אותו קצת יותר רמות. מורטיס הוא המיין שלי לכדורגל. יש לי את אל פרימו, אל פרימו אולי יהיה מעניין את האמת במוד הזה. יש לי את שלי, ולשלי יש מוטציה. אני לא מבין מה זה המוטציות האלה. יש פה גם את הסופר צ'ארג', אני אגיע לדברים האלה, אני באמת צריך שתסבירו לי מה כל הדברים האלה אומרים. אבל בואו נראה עוד קצת גודזילה, יאללה. האם אני רוצה להמשיך עם סקוויק? אני לא בטוח. יודעים מה? יאללה. בואו נעשה עוד אחד, וגם אני רציתי במשחק הזה לקנות לסקוויק סקין, אז בואו נראה אם יש איזה סקין מעניין לסקוויק. מה זה? זה קלמר. זה כאילו סקוויק שהוא קלמר, אוקיי. זה סקוויק שהוא ארנב פסחה. זה סקוויק שהוא מכוער ממש, זה הבטטה מטוי סטורי לפי דעתי. בואו בינתיים נקנה את זה, אין לי מספיק. אוקיי, תכתבו לי למטה בתגובות איזה סקין אתם רוצים שאני אקנה לסקוויק. ודרך אגב, יש לנו גם מועדון. המועדון שלנו הוא סופר חזק, אנחנו מנסים להיות בין הטובים בארץ. יש לנו מעל 1,000,000 גביעים, אני ודוד גוררים את המועדון למטה. דוד תקף אותי בגביעים שוב פעם, אנחנו בתחרות מאוד חריפה. בואו נעשה עוד קצת. נסיים לפחות את המשימות של היום. אני צריך להבין איזה ברולרים. אוקיי, שנייה. אז קודם כל בואו נעשה את סקוויק. אני אנסה לתפוס את הגודזילה, כי אני רוצה להבין איך זה. אז בואו נראה. אני הכי קרוב אליה גם. אפה, אני גודזילה. אוקיי. אז יש לי בעצם את ההליכה הרגילה. דיינמייק מנסה לבוא ולעשות לי דברים. אני גודזילה, לא מקה גודזילה. אם זה משנה משהו, אני לא בטוח. אבל יש לי פה את הכפפה פשוט. זה אגרוף כזה. בואו נעשה. מה שאני אעשה...
בגלל שאני גדול וחזק, אני אלך למאחורה שלהם. שזה כאילו נראה לי הטקטיקה, כי אחר כך אני אוכל לבוא ולהתעסק במקדימה שלהם ביחד עם הקבוצה בתור סקוויק, שאני אוכל לבוא ולהרוס את זה. אז אני מניח שכאילו לעשות בקדור ופשוט להרוס להם ככה, זה הפתרון. השאלה היא איך השאגה שלי נכנסת לכל הדברים האלה. לפי מה שאני רואה פה, הגובה של הבניינים לא כל כך משנה, הוא רק משנה על ניקוד, וזה די פשוט כאילו לבוא ולהרוס. עכשיו, אוקיי, הם עכשיו באמת הבינו שאני עושה להם בקדור, שזה בעיה. אבל כן, בגדול אנחנו צריכים לדעת איפה כל הבניינים, כי מה שקראנו פעם שעברה, אם אנחנו לומדים טעויות, זה שפשוט איבדנו את אחד מהבניינים והוא היה פשוט בצד. אנחנו עדיין מנצחים, למרות שהפער שלנו קטן לאט לאט, אז זה די מעצבן. בואו נעשה ככה, בואו נעשה ככה. חבר'ה שלי, אני לא מרגיש שהם עושים יותר מדי. זה אין לי מה להרוס את זה, זה בזבוז של מכה. אנחנו מנסים להיות כמה שיותר חזקים על המכות שלנו. אוקיי, ועכשיו בואו נעשה את החלק האחורי שלהם. הוא מנסה להרוג אותי, הדיינמייק הזה. זה בסדר, כאילו גם אם הוא יהרוג אותי, זה לא כזה נורא. כל עוד אנחנו מספיקים להרוג את הבניינים פה. וכמעט היה לי נשימה. הם ב-3%. 3% נשאר, אנחנו ב-14. הגודזילה שלהם... איי, לא FK, מה הוא עושה? הוא מחכה לי? אין לי מושג מה הוא עושה. אוקיי. סבא, אז ניצחנו. עכשיו, בואו נלך דקה, לימדתם אותי גם לעשות קווסטים, בואו נראה. קווסטים, אין לי שום קווסט, סיימתי את כל הקווסטים, אוקיי. האם אני רוצה להמשיך עם סקוויק? אני חושב שכן, למרות שדיינמייק מעניין פה. קיבלתי את סקוויק לא מזמן, אני צריך לשמור לכם את הסטאר דרופס, הבנתי את זה? אוקיי, אז בואו נלך לפה, בואו ננסה להרוג את הכלבלב, הרגנו את הכלבלב. בואו ננסה על גודזילה, קצת יותר, עד לפה, עד לפה, עד לפה. עד לפה, את זה לפנים. למה אתה אבל אצלנו? תעוף מפה גודזילה, לך לצד שלהם. לא הבנתי מה הוא מנסה לעשות, באמת. אוקיי, עד לפה. הוא עושה את הקדימה, הוא פשוט בטקטיקה ממש ממש לא חכמה. דיינמייק, שלום. אני לא בטוח שאני רוצה לפגוע בו, זה הקטע שלי. אדוני, אתה יכול בבקשה להרוס את המבנים? אוקיי. לא את אלה, לא את אלה, אתה מאחורה, אתה מאחורה. זה מטומטם, אלוהים. זה אפילו לא קשה. פשוט להרוס דברים שאנחנו לא נצליח להגיע אליהם. אוקיי, גודזילה פה, בואו נעיף עליה את הכדור. שו, זה פשוט מפגר. אומייגאד. זה פשוט באמת סקוויק פה? הוא כמה ש... זה פשוט לא תקין. לא תקין, 20,000 במכה בגלל שאני פגעתי נכון את האולטי שלי. הנה, פה, אחד כזה. זהו, נגמר, אין מקה. זה יופי. אני לא בטוח, כאילו, יש מצב שזה אמור, זה הטקטיקה. זה באמת, שזה פשוט מוגזם כמה זה חזק. כי גם כל מכה שלי עושה נזק לבניינים. אז כאילו, זה לא רע, אבל אני פשוט עושה וואן שוט כמעט לגודזילה שלהם. עכשיו, נשאר פה בניינים, בואו נהרוס להם את זה, 1, 2, 3. ובואו ננסה להרוס גם את האלה יותר רחוקים, 1, 2. יפה מאוד, עוד אחד. נכון, את זה, הצלחתי. יפה, דיינמייק מנסה להציק לי. ליטרלי צריך פשוט שמישהו יבוא וישים מכה שמה. אני חושב שדי כאילו סיימנו. 4% בינתיים שמע את הכלב. או, אני אבוא עם גודזילה ואני ארוג את זה. סתם, לפי דעתי הם פשוט יהרגו את זה לפניי. אין סיכוי שלא. שלום. מכה אחת. הופה, זהו, סיימנו. אובג'קטיב, חבר'ה, אובג'קטיבס, חשוב. אוקיי, סטאר פאוור הזה מוקדש. איך אני מקדיש אותו? זה לא בלייב. בן אדם הבא שעושה סאבסקרייב לערוץ, זה מוקדש אליו. אמנם אני לא יכול להגיד את זה כרגע, אבל אתם יודעים שזה אתם. אז תעשו סאב. עכשיו, 4 אצבעות, נדיר במיוחד. יצא משהו? מטבעות זה טוב. אני עדיין במקום בחשבון הזה, שאני צריך את המטבעות בשביל להתקדם במשחק. אוקיי, גודזילה מרסק אתרים, מצוין. כולם גולד, שזה יפה. אני לא אגיע לזה, נכון? ברור שאני לא אגיע לזה. אבל... בואו נלך לפה. או. כולם אחד על השני. דיינמייק הזה קצת מעצבן מבחינת הפוזיציה שלו. בואו, אחד לפה, אחד לפה, אחד לפה. יפה מאוד. באמת שזה אולטי כזה מעצבן של הבחורה עם הקלפים? וואי, זה כזה... ב-100%, הגודזילה שלנו לא עשה כלום. למה אני צריך לעשות הכל? הוא אשכרה לא עשה כלום. ב-98%. הגודזילה שלהם לא אצלנו, אבל הדיינמייק הזה פשוט מכסח אותנו. זה לא כיף לי.
בואו נעשה לו את השיטה של הסקוויק. זה עושה כל כך הרבה דמג', באמת שסקוויק פשוט שחקן מטורף פה. בעיה שלי זה שאדגר הזה לא יודע איך משחקים, שזה די מבאס ככה שאתה נופל על מישהו. הוא הולך על הגודזילה שלהם, הוא לא הולך על בניינים. לך על בניינים, אנשים לא מבינים אובג'קטיב. אתה גדול ואתה חזק ואתה צריך ללכת על בניינים, זהו, זה כל הפואנטה שלך בעולם. אוקיי, בוא נעשה 1, 2, 3. אנחנו ב-94%. אנחנו הולכים להפסיד את זה. כאילו, אלא אם כן, מה הוא עושה? למה הוא מרביץ לגודזילה שלהם? הוא לא עושה כלום. אני צריך לתפוס את הגודזילה ולהתחיל לעשות עבודה. הבחור באמת לא מבין איך משחקים במוד הזה. איזה שטויות. פשוט מבאס, באמת. הוא פשוט הולך, לוקח את הגודזילה, ומנסה להרוג את הגודזילה שלהם. את המקה. נו, אז מה עשינו בזה? מנסה, לא יודע, יש לו קווסט של קילים או משהו כזה כנראה. לך לאחורנית ותהרוג אותם. שתיים, בוא ננסה לעשות כמה שיותר נזק שכן נוכל לעשות. עד לפה, הוא פשוט הורג את החבר'ה. הוא פשוט הורג אותם, באמת. זה נראה לי שיש לו פשוט קווסט של להרוג כמה שיותר עם אדגר, והוא אמר יאללה אני אעשה את זה פה. זה פסה. הוא אשכרה לא עושה כלום חוץ מלהרוג אותם. כאילו אני גם לא אצליח לתפוס את זה של הגודזילה כי הוא פשוט מתקמפר עליו. זה פשוט אנשים גריפרים זה מעצבן. טוב יאללה בואו משחק הבא. אין לי מה לעשות פה. טוב. בוא נקווה שהפעם, אוקיי, הפעם שילכו להרוס. זה הקטע, אנשים פה לפעמים פשוט הולכים על הריגות וזה די, זה מיותר. הנה עוד הפעם, הוא גם הולך על הריגות. לא מבין, למה? הולך לי על הריגות של גודזילה. אנשים עדיין לא מבינים את המוד, סתכלו, מתקמפר פשוט על הפאוור-אפ, הם מנסים לשחק עם הפאוור-אפ. אוקיי, מצוין. אש. בואו ניקח אחד כזה, נהרוג פה, נרביץ פה עוד קצת. הפאוור-אפ סופר חשוב, אנשים לא מבינים את זה. אחד לפה, אחד לפה. ואת זה עליו בדיוק. זה כל כך חזק. אוקיי, אחד עליו. הוא אמור למות מזה, הוא לא מת מזה, יפה מאוד. הוא אמור למות מזה, הוא לא ימות, הוא מת, יפה, אוקיי. טוב, אז בואו נלך למקה גודזילה, את האמת שהוא עושה עבודה עכשיו טובה, הוא עושה עבודה מצוינת אפילו. בואו ניקח את האלה שהם בפינות פה, שיותר קשה להגיע, אנחנו רוצים שהוא כמה שיותר לעזור לו עם ה-AOE שלו. כמה שיותר שהוא יבוא, ופשוט ירביץ למגדלים שנשארו. אז כל האלה בצדדים, מאחורה, כל האלה, זה מה שאנחנו צריכים לבוא ולקחת. אני ראיתי את האלה. אוקיי, אז נגיד גם זה, זה בניין סורר, אז צריך אותו, ואותו גם. אוקיי, עכשיו בואו נחזור קצת, נחזיר HP. הוא צריך רק את הגוש הזה, את הגוש השני. זה סבבה. אוקיי, בואו ניקח את זה, שלום. אוקיי, הוא הבין איך משחקים. עכשיו הוא הורג עוד אחד, ועכשיו יהיה לי אולטי עוד מעט, שזה אש, ובואו ניקח את האולטי, נשים אותו פה. אוקיי. יש לנו 5%, אוי אוי אוי, פשוט עשה ספרינט. אני יודע איפה, הם פה למטה. איי איי, תהרגו אותם, 3! תהרגו אותו! אני אגן על זה עם גופי. אני אגן על זה בגופי. טקו, איכשהו יצא טקו במשחק הזה. 3, 4, וואפ. נדיר. אוקיי, לא היה כלום. או, אוקיי. בואו נראה. 1, 2, 3, 4. בלינג. עוד אחד. 1, לחתוך. אוקיי, לא להקיש, לחתוך. 1, צ'ק, צ'ק, צ'ק. נדיר במיוחד? כלום. אוקיי, עוד אחד. לא, למה יש לי כל כך הרבה ביצים? אוקיי, אני אקח את זה. 1, 2, 3, 4. עוד אחד. 1, 2, 3. נדיר במיוחד. מה זה? מוטציה? מוטציה פרנק מהיר יותר, בריא יותר, ומכת פטיש שלו שוברת קירות. אוקיי, מה זה אומר? בואו ניקח את פרנק עם המוטציה. טוב, אז בואו ננסה את פרנק. אוקיי, בואו נראה, אז יש לשלי גם מוטציה, וגם לשלי השנייה יש מוטציה, ולי יש גם מוטציה. לא בטוח מה זה אומר, אבל יש לי את הגודזילה, שזה מצוין. בואו ניקח ימינה, שמאלה, את האמת. ננסה להרוג אותי. עכשיו בואו נעשה לו ככה וככה, ובואו נהרוג את הגודזילה הזאת. מצוין, ובואו נעשה ככה לבניין. אוקיי, עכשיו אחורנית, מישהו צריך לעזור לי? אוקיי, מצוין, ועכשיו ככה, יפה מאוד, עכשיו עוד אחד כזה, כל השורה האחורית זה מה שאנחנו צריכים להתמקד בהם, עכשיו קצת אחורה, איי איי, אוקיי,
אדגר הצליח להרוג אותי, לא כזה קריטי. הורדנו להם את המאחורה, שזה הכי חשוב. בואו ניקח שוב פעם את זה. הוא לקח לי. יפה מאוד. בואו נהרוג להם את הגודזילה. ויש לי את המכה שבאמת תורסת מגדלים, אז זה אומר שאני יכול לבוא ו... קודם כל אני יכול לבוא ולעשות ככה. וואי, אני עושה המון דמג'. פה הפרנק מטורף במוד הזה. בואו נעשה ככה. פאק. נייס, הוא קפץ מעל זה. בוא נע, בחור יודע מה הוא עושה. אוקיי, בואו נעשה ככה. זה לא עושה יותר דמג' על בניינים האולטי שלו. טוב לדעת. אנחנו עוד 12%, אנחנו משחקים בזה ממש טוב. פרנק לא רע בכלל במוד הזה. בוא נהרוג פה את שלי. יפה. בוא נהרוג את הגודזילה הגדולה. כמו שאתם רואים, אני משחק לא מעט. אוקיי, בוא נהרוג את שלי עכשיו. ובואו נעשה את זה. בוא נהרוג גודזילה, זה סבבה לגמרי, הוא יודע מה הוא עושה. יש שם בניין עוד בכלום HP. הופה. אוקיי, אז יש לי גודזילה. אני יכול להרוג את הגודזילה הזאתי. את המקה, בואו נלך פה, בואו נעשה ככה, אני רוצה את הלייזר לראות על הבניינים, אני חושב שיש בניין, אוקיי, קודם כל בואו נעשה ככה, הנה הבניינים, שלום. אוקיי, ובניין אחרון נמצא בדיוק שמה, ואף אחד לא עליי, הצלחנו. אין, אובג'קטיב, באמת, זה לא כזה קשה לשחק פה אובג'קטיב, אש, יצא אש, ממש. טוב, פרנק טוב, פרנק מצוין, אוי, אני, זה שלי, הופה. יפה מאוד. אוקיי, אז בוא ניתן לכל אחד לעשות מה שהוא רוצה לעשות. בוא ננסה להתחמק מ-8-bit כדי שנוכל לבוא ולעשות לו ככה. הופה, אכלתי. ולא צריך יותר כלום. אחד לפה, אחד לפה, אחד לפה. מצוין. את זה, את הבניין הזה נהרוס. את הבניין הזה נהרוס. וקצת אחורה. וואי, הם הורסים לנו בקצב היסטרי. 62 כבר אחוז מת. אוקיי, אז בואו נלך לפה. נעשה ככה, נעשה ככה. הופה. יפה מאוד. הייתי מנסה להרוג אותי ישר. כאילו, אין לי מה לעשות עם זה, זה בסדר, אבל כל עוד אני... או, שלום. או. האמת? וואו, אז אוקיי. אז קודם כל, כאילו מה שאני מנסה, אני מנסה להרוג אותם כמה שיותר מהר, והרגע אותי, בסדר, לא קריטי. אנחנו עדיין במקום לא כזה גרוע, היינו במקום הרבה יותר רע בהתחלה. עכשיו בואו ניקח רק את ה... בואו ניקח את הגודזילה. והופה, הרגנו אותו. והרגנו אותה, עדיין לא. אבל אנחנו קרובים. אוקיי, ועכשיו אנחנו רוצים לבוא ולעשות ככה. זה היה ממש טוב. 28%. עכשיו בואו מאחורה, קח את הבניינים פה. אוי, זה בניין אחד שובב מאחורה. שתיים אפילו. זה כל עניין של לנהל את הקולדאונים כמו שצריך לפי דעתי. אוקיי, התחבאנו כמו שצריך. ואחד ללאו. לא הרגנו אותו, היינו קרובים אבל. עכשיו עם פרנק ננסה קצת יותר... או. עליי גודזילה. אוקיי, אחד פה, אחד פה, מצוין. היא מנסה לחסל אותי. זה לא נורא. ניסיתי להרוג את הגודזילה, זה היה באמת יריעה לא טובה. אוקיי, אחד לפה, אחד לפה, ונשאר 2%, שזה הבניין ההוא שם מצד ימין, ועוד אחד אמור להיות, אבל לא משנה, ניצחנו בכל מקרה. אוי, הנה, זה המהלך שלי. הרגנו את גודזילה עם העירייה, ואז הרגנו אותה. פססס, זה יופי. אוקיי, נדיר. זה מוקדש לכל מי שעשה לייק לסרטון. צ'ק, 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 צ'ק. עשיתי לכם סכם, ממש עשיתי לכם סכם.
איזה יופי, מוטציה. כל הטילים קופצים יותר. איזה טילים? יש לו כדורים. אני מקבל גביעים מזה? יודעים מה? סתם בשביל הסרטון, בואו נעשה פתיחה של ביצים. 72 יעלומים, אין לי מושג כמה זה בכסף, אבל בואו נקנה את זה, ובואו נראה. 1, 2, 3, 4, נדיר במיוחד. אדיר? מדהים? עוד אחד? לחתוך. אוקיי. אגדי! אוקיי. אוקיי, אוקיי, אוקיי. צ'ק, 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 ביצה אגדית, ביצה אגדית. סקין חדש, ברוק הכחול סופר ריינג'ר. זה פאוור ריינג'ר פשוט. הצטיידות מיידית. Oh my god. אוקיי, יצא לי פשוט פאוור ריינג'ר. עוד אחד אדיר, מדהים. מי זה? באז קייג'ו, אוקיי. יש לי באז יותר מגניב. סבבה, נעשה המשך. ונדיר במיוחד, אופה. מוטציה. נייס. אוקיי, נדיר. אוקיי. טוב חבר'ה, אז זהו זה להיום. תכתבו לי למטה עוד טיפים שאני צריך להכיר על ברול סטארס. כמו תמיד, אני הייתי מרשיבות, אתם הייתם, ועד הפעם הבאה. יאללה ביי.